תודה. כן, ווילי מנשה נפטר בעקבות סיבוך בניתוח נחיתת ושת. משפחתו טוענת כי מנהל מחלקת הכירורגיה בבית החולים עזב אותו. אפילו שהוא היה זקוק לניתוח בהול, הוא עזב לטובת ניתוח פרטי. עכשיו המשפחה תובעת את בית החולים, אנחנו אומרים בוקר טוב לאיציק, בנו של ווילי. בוקר טוב. ספר לנו מה היה, איך הוא הגיע לבית החולים, אביך? לאבא זיהו סרטן התחלתי מאוד בוושת, סרטן מסוג סטייג' 1, בלי גרורות, במקרה, בבדיקה שגרתית. אבא הופנה לבית החולים קפלן, למנהל המחלקה שם, לפרופסור קשטיין. הוא המליץ לנו לעשות את הניתוח באופן בהול, דחוף, ובאמת עשינו את הניתוח. הניתוח הסתיים בסדר. הניתוח הסתיים בהצלחה לדבריו, הניתוח נחשב לא מסובך אבל לא ארוך. הבעיה התחילה לאחר הניתוח. בעצם מה שקרה, לאבא היו סימנים מאוד ברורים של בעיה שהתפתחה, הוא התחיל להתנפח מאוד, הוא סבל מכאבי תופת. הניתוח הזה בדרך כלל, ההחלמה שלו היא סדר גודל של שבוע, לכל היותר 10 ימים, ובכל התקופה הזאת בעצם אבא לא השתפר והראה סימנים מאוד חריגים, גם לדברי האחיות, הפרשות מאוד מסריחות. אתם מגיעים איתו לבית החולים, אומרים משהו לא בסדר? אנחנו מגיעים איתו לבית החולים, מלווים אותו לאורך כל התקופה, גם פונים לרופאים, גם פונים לרופא המנתח, גם לאחיות. גם האחיות פונות אלינו ואומרות שמחריג. ולדברי הרופאים והמנתח, ההחלמה היא פשוט איטית. צריך לקחת את הזמן. וצריך לקחת את הזמן. רק כעבור בעצם יותר משבועיים לאחר הניתוח החליטו לעשות לו בדיקה, לראות למה המצב לא משתפר, ועשו בדיקה של מעבר נוזלי מהקיבה. הבדיקה הזאת גם בקפלן, זאת אומרת, אתם חוזרים לבית החולים? לא, אנחנו עדיין בבית חולים. אבא לאחר הניתוח שוכב עם הכאבי תופת וכל התסמינים שלא מטפלים בהם, וכעבור שבועיים בעצם שולחים אותו לבדיקה הזאת, שהבדיקה גם היא מראה שבאמת משהו לא בסדר, שהיא מראה בעצם שאחד הבעיות המרכזיות הם הסיבוך המרכזי שהיה לו מהניתוח. בעצם נראה שהוא צריך ניתוח נוסף. נכון. התברר שהוא צריך ניתוח נוסף מיידי, גם את הניתוח הזה דחו ביומיים נוספים, שלחו אותו לבדיקת גסטרו, שבבדיקת גסטרו, שכמעט כולם עוברים במהלך החיים, נקראה לו הקיבה לגמרי בבדיקה, בטעות. אז ברור שאין ברירה, צריך עכשיו התערבות כירורגית, ואתם מריצים אותו לחדר המיון. אז זהו, שמחיים אותו, בזמן הבדיקה, ברגע שנקרא לו קיבה, ניסו להחיות אותו, גם שם היה חסר כל מיני ערכות החיה, והריצו את המנתח לחדר, וגם שם היה בעיות אם הייתה מחוץ לחדר. ובסופו של דבר מגיע ניתוח, ואתה רואה את המנתח עושה מה? לא, אז המנתח הגיע, ומה שקרה זה שלחו את אבא לבדיקת CT לאחר הבדיקת גסטרו. המנתח היה צריך להכניס אותו לניתוח דחוף, חירום, להציל את החיים שלו, בעצם הבעיה בין חיים למוות. אני ליוויתי את הרופא המנתח לרכב שלו כשהוא יצא מבית החולים, כשעדיין היו בדיקות זמניות, מבצעים זמניים מהבדיקת CT, ושאלתי אותו למה הוא בעצם עוזב את בית החולים. הוא אמר לי שהוא יוצא לניתוח אחר שנקבע מראש, והוא הבטיח לי שהוא יחזור. מה שקרה בעצם, הוא השאיר את אבא במשך 7 שעות, הוא חזר רק אחרי יותר מ7 שעות לנתח את אבא, אף אחד... הוא הלך לעשות ניתוח פרטי? הוא הלך לעשות ניתוח פרטי, אני ליוויתי אותו, זה מה שנאמר לי. וכשאתה פנית אליו באוטו, אמרת לו לאן אתה הולך, מה הוא אמר לך? אני ליוויתי אותו לחניון של הבית חולים, הוא אמר לי שהוא יוצא לעשות ניתוח נוסף, אחר, שנקבע, שהוא לא בבית החולים. ואתה מתאמץ איתו? אתה אומר לו, אבא שלי בסכנת חיים, אתה לא יכול לעזוב אותו ככה? אני הסברתי לו בדיוק מה המצב, הוא אמר לי שהוא יחזור, שבכלל לא הבנתי למה הוא יוצא מהבית חולים. העניין הוא שגם אף אחד לא טיפל בזמן הזה באבא. ניגשו לאבא כל מיני מתמחים, שבזמן בסופו של האירוע, כשהוא חוזר, כבר זה מאוחר מדי, והניתוח... כשהוא חוזר, בעצם מאוחר מדי, אבא עבר את הניתוח כעבור 9 שעות, אבא היה נכנס למצב שנקרא שוק ספטי, קריסת מערכות, ומאז בעצם אבא נשאר בבית חולים, הוא נשאר בבית חולים משהו כמו 8 חודשים, עשרות טיפולים עד שהוא נפטר. מה שחשוב לנו
להעביר בעצם, זה שאבא נכנס בן אדם בריא, ניתוח לא מסובך, ואפשר היה להציל לעשות את זה בקלות. כן, בוא נראה מה בית החולים. אבא בעצם נפטר. איציק אומר לנו, בית החולים קפלן מוסר לנו בתגובה שקודם כל הוא משתתף בצער המשפחה, כתב התביעה טרם הגיע למרכז הרפואי, לכשיגיע ילמד על ידי היועצים המשפטיים, ותגובתו של בית החולים קפלן תימסר בבית המשפט. כך התגובה שלהם, שום התייחסות, אבל זה כבר עניין של עורכי דין. מה נגיד? אין מה. אני לא... קשה לדמיין את הסיטואציה של הבן עומד מול המנתח שנכנס לאוטו ועוזב. זה לא משנה אגב סיטואציה רפואית, מה היה שיקול הדעת. הסיטואציה הזאת נראית לי קורעת לב. אנחנו חושבים לך רק טוב, תודה שבאת. תודה רבה. אנחנו